לא תמיד אני יודעת מה קורה שם, כיוון שאני לא מאמינה להם כל כך. שקוף זה לא. אני יודע את הרוב, כן, אני מתעדכן כמה שאפשר. במיצג כלפי הציבור היא שקופה, אבל מאחורי המיצג הזה מסתתרים המון אינטרסים סמויים, שהם לטובת היושבים בה. זה לפי דעתי בכלל לא שקוף מספיק לעם, זה מאוד מעניין, מאוד משתדל לעקוב איפה שאפשר. אני שומע הרבה אנשים לא מבינים מה קורה שם. אני רוצה שהם ישימו את הדקש לזה שמתים 317 איש בשנה מזיהום אוויר בגלל החלטות בנושא כלכלה. אני רוצה שישימו לב שיש 50% מהאוכלוסייה שמקבלות פחות שכר בגלל המגדר שלהן. אני הייתי רוצה מאוד שהכנסת תעסוק בזכויות אדם, את כל נושא החינוך, הבריאות, דברים שהם הרבה נזנחים. הנושא של המבוגרים, של הפנסיות, של ההתאמה לחיים המודרניים. שתשקיע בצמצום יוקר המחיה, בצדק חברתי. כמה שיותר שוויון זכויות, בלי הבדלי דת, גזע, מין, שקפות מיניות. לטפל בוועדות כמו הוועדה לתכנון ובנייה שיושבת אצלנו במועצה, שבמקום לחגוג את קיומה כל שנה, שתעשה משהו, שמישהו יבדוק שכל הוועדות האלה שמקבלות משכורת מדי חודש, הן עושות את התפקיד שלהן כמו שצריך. אני חושב שצריכה להיות הרבה יותר מעורבות בפריפריה, כי היא נופלת שם, והכנסת לא מתעוררת לבעיות שקיימות שם. אני חושב שהם צריכים יותר לחשוב מה המטרות שהם רוצים לקדם ופחות על איזה צעדים יתפסו טוב בציבור.